טוב, שלום לכולם. שאלה מהמבחן, בואו נראה אם היא הייתה קשה או לא. טוב, אז בואו נראה, יש לנו פה מעגל. השאלות שהיו מרוכזות פה, כדי שהכל ייכנס בדף אחד. מהו המתח על הנגד R4? מה הספק שמתפתח בנגד R4? מה צריך להיות ערכו על מנת לקבל בו הספק מקסימלי? ובסוף, מה המתח על נגד R1 שנמצא פה. אז נתחיל. אפשר לפתור את זה בכמה גישות. אפשר לעשות מתחי צומת, עושים פה אדמה וכאן שני צמתים. אפשר לעשות את זה גם בחוגים, אפשר תמרת מקורות. אבל נראה לי שהכי אולי פשוט במקרה הזה זה לעשות כאן פשוט תבנין. אז בואו נסמן כאן A. בואו נסמן כאן B. ננתק את הנגד הזה. ונצייר בשבילו רשת תבנים. אז בשלב הראשון שלנו אנחנו ננסה למצוא את ההתנגדות R תבנים, כלומר ההתנגדות מכאן, זה מנותק, אנחנו הולכים ככה וככה, אז יש לנו התנגדות בענף הזה והתנגדות בענף הזה. נזכור שאת זה אנחנו מקצרים, את זה אנחנו מנתקים. ואם אנחנו הולכים מכאן, יש לנו נגד של 4 קילו, כאן יש קצר, ומחובר במקביל לנגד של 12 קילו, אולי נצייר את זה. אז יש לנו כאן A, נגד אחד, כאן עוד נגד, וכאן קצר, שורט סירקיט, אז 12 קילו. זה 4 קילו, כאן יש לנו נגד, פה יש לנו open circuit, אבל מחובר, וכאן יש לנו נגד ואחריו עוד נגד, אז זה 4 קילו וזה 2 קילו, זה כאמור 12 קילו. אנחנו אם ככה מגיעים לחישוב פה B, מגיעים לחישוב שההתנגדות בין A ל-B, שזה גם R תבנין שלנו, היא תהיה שווה. הולכים מהצד הזה, יש לנו 12 קילו במקביל ל-4, ועוד יש לנו גם כן 12 קילו הזה במקביל ל-2 ועוד 4. אוקיי, פה החשבון הוא די פשוט, זה 12 במקביל ל-6 נותן לנו 4, וזה מי שעושה את החשבון זה יוצא 3, כן, אז זה יוצא 4 קילו, תבדקו, זה יוצא 3 קילו, תבדקו, 3 קילו הזה זה 12 כפול 4, לחלק ל-12 ועוד 4, אז זה יוצא 3 קילו, ביחד אנחנו מקבלים פה שזה 7 קילו. יפה, עכשיו אנחנו רוצים למצוא את המתח VAB, את המתח בין A ל-B. אז בשביל למצוא את זה אנחנו יכולים למצוא את המתח בנקודה A ואת המתח בנקודה B ביחס נגיד לפה, לאדמה, ואז נגיד שהמתח שמעניין אותנו הוא ההפרש ביניהם. אז בואו נבדוק את המתח שיש כאן ביחס לאדמה, כן, את המתח VA ביחס לפה. אז מה המתח? זה בעצם המתח שנופל על הנגד R5. נרשום ככה, VA שווה, כן, נסתכל במעגל הזה, או אפשר להגיד במעגל הזה, אבל עכשיו יש פה את המקור. אז המתח שנופל על הנגד הזה, אולי אפילו נצייר את החלק הזה של המעגל. כמובן שבחוט הזה לא זורם זרם, כן, או לאן לזרום, ולכן גם בחוט הזה לא זורם זרם, כן, הסכום של, אם פה לא זורם, גם פה לא יכול לזרום. ראינו את זה בכיתה מספיק פעמים. בכל מקרה, המתח שנופל על הנגד הזה, אנחנו רואים שזה פשוט מחלק מתח, ומחלק מתח אומר לנו שזה 12 וולט, כפול הנגד הזה של 12, מחלק לסכום הנגדים שזה 12 ועוד 4. ביחד יש לנו 12 לחלק ל-16, שזה נותן לנו 12 לחלק ל-16, וכל זה גם כפול 12, ביחד זה יוצא
9 וולט. מצאנו את VA. עכשיו בואו נסתכל על VB. אז אולי נצייר גם כן את החלק השני. אז VB טוב, היה צריך אולי לצייר אותו פה בהמשך. תדמיינו שזה מחובר. הנה יש לנו כאן את הרגל B. כאן יש לה נגד אחד, עוד מקור ועוד זוג נגדים. הרגל הזאת מחוברת לכאן, אבל כאמור כאן לא זורם זרם, ולכן גם כאן לא זורם זרם. נעשה פה את החשבון. אז החשבון במקרה הזה יהיה, בעצם מעניין אותנו כמה זרם זורם על הנגד הזה, כי הזרם שזורם על הנגד הזה כפול הנגד נותן לנו את המתח בנקודה B. אז יש לנו את מקור הזרם שהוא 2 מיליאמפר כפול הנגד הנגדי. מי זה הנגד הנגדי שלנו? הנגד הנגדי, או אתם יודעים מה, אפשר לעשות את זה בעוד דרך אחרת, במקום לחלק זרם אולי יותר פשוט, רואים שזה מחובר במקביל לשני אלה, כן? הרגל הזאת מחוברת לפה והרגל הזאת מחוברת לפה, שני אלה זה נגד שקול אחד. בעצם יש לנו, כמו שאמרנו קודם, יש לנו כאן נגד של 12 במקביל לנגד של 6. 12 במקביל, והזרם הזה זורם בנגד השקול הזה, אז בעצם אפשר להגיד שזה 12 במקביל ל-6. 12 במקביל ל-6 זה 4, אז 2 מיליאמפר כפול 4 זה 4 קילו, אז אנחנו מקבלים שזה 8 וולט. אוקיי, אז VAB שווה ל-VA פחות VB שווה ל-9 פחות 8, וזה שווה ל-1 וולט. מצאנו את VAB. עכשיו, מה שאנחנו צריכים לעשות זה לחבר את זה למעגל תבנין. אז המעגל תבנין שלנו יהיה המעגל הבא. כאן יש לנו 7 קילו, כאן יש 1 וולט, ופה צריכים לחבר את הנגד שיוצאנו, שזה R4, שהוא 3 קילו. אז כמה מתח נופל על זה? אז 1 וולט מתחלק בין 7 קילו ו-3 קילו, כמובן שיש כאן 0.3 וולט, אז V של נגד 4 שווה ל-1 כפול 3 לחלק ל-3 ועוד 7, וזה שווה 0.3 וולט. ענינו על זה, 0.3 וולט. מהו ההספק? את זה עוד לא חישבנו, אבל מה צריך להיות הערך של R4 על מנת לקבל בו הספק מקסימלי? אז הוא צריך להיות, אולי בוא נעשה את זה פה, וגם בוא נעשה לפי הסדר. בוא נזיז את הסדר. מבט נראה שלא זזה לנו הצילום, בסדר. הצילום עדיין בסדר. אפשר לזוז טיפה לפה, בלי לקלקל. בסדר. אז הסעיף השני היה מה ההספק שמתפתח בנגד R4. אז P שווה ל-V בריבוע חלקי R, אז 0.3 בריבוע לחלק לנגד. הנגד עצמו הוא 3 קילו. עושים חשבון, זה חשבון די פשוט, וזה נותן לנו 30 מיקרו וט. זה בעצם ענינו על הסעיף השני, נשום את זה פה, 30 מיקרו וט. מה צריך להיות הערך של R4 על מנת לקבל בו הספק מקסימלי? אז בשביל לקבל הספק מקסימלי, R להספק מרבי צריך להיות שווה, נו, מי זוכר? נכון, ל-R תבנין, וזה שווה ל-7 קילו אום. אז פה זה 7 קילו אום. זה מצאנו פה. ונשאר לנו עוד שאלה אחת, מה המתח על נגד R1? אוקיי, בשביל המתח על נגד R1, אנחנו נעשה KCL בנקודה הזאת, בצומת הזה. עכשיו החזרנו את הנגד, אנחנו יודעים פה את הזרם, יודעים שיש לנו כאן זרם בכיוון הזה, הזרם שיש כאן זה, את הזרם עוד לא חישבנו, אבל אנחנו יכולים לחשב, אנחנו יודעים שיש כאן את המתח, יודעים כאן, VAB שווה 0.3 וולט, כן? מצאנו את זה פה.
0.3 וולט, זה המתח על הנגד הזה. אז בואו נעשה כאן KCL בצומת פה, בעצם איפה שנקודה B סימנו אותה. אז KCL, אנחנו יכולים להגיד ככה, נתחיל מפה. נכנס לצומת הזרם של, נקרא לו I4. I4, הזרם של נגד R4 נכנס לצומת. אז יש לנו I4. יוצא מהצומת, הזרם הזה נקרא לו I3. יש כבר I3. נקרא לו IR3. אז יוצא מהצומת פחות I של הנגד R3. נכנס לצומת I3. אז זה פלוס I3. לא להתבלבל בין זה לזה. הבחירה לא הכי מוצלחת, אבל לא משנה, בחרנו כבר. ויוצא מהצומת לכאן, נקרא לזה I של R1 שאנחנו מחפשים אותו. הוא גם של R1 וגם של R2. זאת עוזר, הם מחוברים בטור, אז יוצא מהצומת פחות I1. וכל זה שווה ל-0. I4. למה שווה I4? אז הוא שווה ל-V של R4 לחלק ל-R4. פחות IR3, והוא שווה לאותו מתח שאנחנו לא יודעים, שנקרא לו VB, לחלק ל-R3. כן, לפי מתחי צומת, פה VB פחות 0, לחלק למגד הזה. ועוד, נכנס לצומת הזרם הזה שהוא נטרון, 2 מיליאמפר ועוד 2, פחות יוצא מהצומת VB לחלק לסכום הנגדים הזה. VB פחות 0 לחלק לזה, כלומר יש לנו VB לחלק ל-2 ועוד 4, ל-R1 ועוד R2, כל זה שווה ל-0. בואו נכניס מספרים, אז VR4, פה אנחנו יודעים את זה, בואו נתקן, VR4 מצאנו 0.3 וולט. 0.3 וולט לחלק ל-R4, כמה זה היה? 3 קילו פחות VB, לא ידוע, אותו אנחנו רוצים למצוא, לחלק ל-R3, R3 זה 12 קילו ועוד 2, זה 2 מילי, כן? לא נשכח, אם אנחנו עושים וולטים חלקי קילו יצא לנו במילי, פחות VB, לא ידוע, לחלק ל-6, 2 ועוד 4, 6 קילו שווה ל-0. אוקיי, אז זה 2, זה 0.1, אנחנו מקבלים בצד הזה 2, זה נותן לנו 0.1 מילי, וגם זה במילי, אז זה 2.1, זה במילי, שווה ל-VB כפול 1 חלקי 12 ועוד 2 חלקי 12. זה 2 חלקי 12, שזה שווה ל-VB כפול 3 חלקי 12, שווה ל-VB חלקי 4. אז VB שווה 4 כפול 2, זה 8.4 וולט. אוקיי, זה המתח פה. אנחנו רוצים למצוא את המתח על נגד R1, ולכן VR1 שווה ל-VB, לפי נוסחה שמחלק מתח, כפול R1 לחלק ל-R1 ועוד R2. זה שווה ל-8.4 כפול R1 זה 2, לחלק ל-2 ועוד 4. והחשבון הזה יוצא לנו, נעשה חשבון, זה יוצא 2.8 וולט. עוד תשובה, 2.8 וולט. זהו. קיטו פה קיטו.